אחים ואחיות יקרים, דעו לכם, הנושא הזה שחלילה אנחנו שומעים את זה מדי פעם שאנשים שולחים יד בנפשם, דעו לכם, הדבר הזה הוא חמור מאוד. אין לדבר הזה כמעט מכילה. הרמב״ם חולק עם הרמב״ן, לשיטת הרמב״ן אפשר לשבת עליו שבעה, אבל הרמב״ם פסק שאפילו לא יושבים עליו שבעה. זה דבר איום ונורא. קוברים אותו מחוץ לבית קברות, במרחק של 8-4 מטר מהאנשים הכשרים. זה דבר היום ונורא. מי שחס ושלום, עולים לו כל מיני מחשבות של אובדנות, מיד לפנות לאנשי מקצוע, לקבל טיפול. הפספוס הזה הגדול, דעו לכם, כל רגע של חיים זה נצח. אנחנו צריכים לייקר כל דקה. אם ישנם משברים, אין ייאוש בעולם כלל. פונים לאנשי מקצוע, בעזרת השם יתברך, נרפאים וממשיכים הלאה את החיים.